שלום וברכה, מסכת בבא בתרא, דף צדיק ט, אנחנו מתחילים בדף צדיק ח עמוד ב, שורה רביעית מלמטה, מספרת הגמרא, רבי חנינא נפק לקרייתא, יצא לכפרים, או כדי לעשות סידורים ראשיים, או כאין מסע המושבות. רמולי, ביקשו לו בני הכפרים, קרא ידה די, על סתירה לכאורה בין שני פסוקים. כתיב מצד אחד בפסוק, והבית אשר בנה המלך שלמה לאדוני, שישים עמה אורכו ועשרים רוחבו ושלושים עמה קומתו. נמצא שגם בית קודשי הקודשים גובהו שלושים אמה. וכתיב בפסוק נוסף באותו הפרק, ולפני הדביר עשרים אמה אורך ועשרים אמה רוחב ועשרים אמה קומתו, ויצפהו זהב סגור ויצף מזבח ארז. ומשמעות המילים ולפני הדביר עשרים, כלומר, לפנים ממחיצת בית קודשי הקודשים מדובר, שהדביר היא אמת רק שהפרידה בין ההיכל לקודש הקודשים, ומזה משמע שגובהו של קודש הקודשים היה עשרים אמה. אמר לו, ענה להם רבי חנינא, כי ככה שיב, הפסוק השני שאמר שגובו של קודש הקודשים הוא עשרים אמה, המדידה היא משפת הכרובים ולמעלה. הוא מבאר הרשב"ם, שמדובר בפסוקים על הכרובים ששלמה המלך עשה, שהיו עומדים על הקרקע, אחד ממין ארון הברית אצל כותל מערבי, ואחד משמאלו אצל הכותל המערבי. ובסוגריים נאמר שכמובן הכוונה לכותל המערבי של בית קודשי הקודשים שהיה בסמיכות למה שאנו מכנים כיום כותל מערבי שהוא הכותל המערבי של מבנה הר הבית. סגור סוגריים, וגובהו של כל כרוב היה עשר אמות כפי שכתוב במפורש במלאכים וכנפיהן פרוסות מקיר לקיר, כנף האחת נוגעת בקיר צפונה וכנף חברו נוגע בקיר דרומי אז נמצא שמראשי הכרובים ולמעלה היה חלל בגובה של עשרים ממה עד הגג של בית קודשי הקודשים. הקרובים של משה, לעומת זאת, היו קטנים בהרבה, והם היו מוצבים על גבי הכפורת שהייתה על גבי ארון הברית. ושואלת הגמרא, מהי כמה השמלן? מה בא הפסוק להשמיע לנו בכך שהוא ציין את החלל שנמצא משפת הקרובים ולמעלה? מדוע לא נקט הכתוב בפשטות שהגובה של בית קודשי הקודשים היה שלושים ממה? הפר נ"ד, מתרצת הגמרא, כמה שמלן, בא כתוב להשמיע לנו, שלמטה היה כלמעלה. שאותם עשר אמות שהכרובים וארון הברית היו עומדים בהם, הם היו כמו העשרים חלל שהיו למעלה מהכרובים, מה למעלה אין משמש כלום. שבאותם עשרים אמה זה חלל ואין בהם דבר, אף למטה, כך גם אותם עשר אמות בהם היו מוצבים ארון הברית והכרובים, אין משמש כלום. בקודש הקודשים, חוקי הפיזיקה המקובלים אינם פועלים, יש שם איזשהו עיקום של המרחב. כך שמקום הארון אינו מן המידה, אלא בנס היה עומד. ודרשה זאת, מסייע לי היא מסייעת לרבי, דאמר רבי לוי, והיא טעימה, ויש אומרים שדברים אלו נאמרו על ידי רבי יוחנן, ונקרא לפי הגעת מסורת השעס, על פי הגמרא במגילה, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו, מקום ארון אינו מן המידה. תניא נמי אחי, כך גם שנינו בברייתא במסכת מגילה, ארון שעשה משה, יש לו רווח עשר אמות לכל רוח ורוח. ומבאר הרשב"ם, שארון הברית שעשה משה, כאשר נתנו אותו בבית קודשי הקודשים שבנה שלמה המלך, שרוחבו הכללי היה עשרים אמה, הרווח של אהרון מקיר ימין היה עשר אמות, ומקיר שמאל היה עשר אמות. מה שאומר, שהארון עצמו לא תפס מקום. ועל אותו עיקרון, כמו מקום הארון אמר אבנאי אמר שמואל, קרובים שבנה שלמה בנס הם עומדים, שנאמר, וחמש אמות כנף הכרוב האחת, וחמש אמות כנף הכרוב השנית, עשר אמות מקצות כנפה ועד קצות כנפה. עד לכאן לשון הפסוק, ונשאלת השאלה, גופה היו איך אבו קיימי? רוחב הגוף שנמצא בין הכנפיים, היכן הוא נכנס? אלא שממינה מזה תסיק, שגוף הכרובים בנס היו עומדים. אבל בניגוד לנס של מקום הארון שאינו מן המידה, שהתקבל במסורת, הדרישה מהפסוקים שגם גופם של הקרובים עמד בנס ולא היה מן המידה, לא עבר לחכמים חלק בגרון. כי ניתן להסביר את הסתירה לכאורה בין הפסוקים בדרך הגיונית. הוא מביאה הגמרא לא פחות משישה הסברים לסתירה לכאורה בפסוקים. הסבר ראשון, מת כפלם מקשה באיי ודילמה בולטים כתרנגולים אבו קיימי. מי אמר שבנס היו עומדים? אולי גופם של הקרובים? לא היה בקו אחד עם הכנפיים, אלא בולטים ויוצאים היו מתחת כתרנגולים, שהגוף כולו נמצא תחת הכנפיים ולא ביניהם. כך שאין הרחקה והפרש בין הכנפיים על ידי הגוף, אלא מקורבות הכנפיים זו לזו, והגוף יוצא מתחת הכנפיים, באופן כזה שרצף הכנפיים יוצר מרחק של עשר אמות. וכן מעט כפלאה מקשה על ההבנה שגוף הקרובים אינו מן המידה, רבה, ודילמה זה שלא כנגד זהב קיימי. שגם אם לא תאמר שגוף הקרובים היה בולט כתרנגולים, ניתן להסביר שהייתה חפיפה בין הכנפיים. שכרוב אחד היה עומד מצד הארון מזה סמוך לכותל, והשני היה עומד מצד הארון מזה משוך, רחוק מעט מן הכותל. כך שנמצאת כנף של הכרוב האחד, נוגעת אחרי כנף חברו בין הכנף אל הכותל. כשיעור עובי רוחב הגופים של הכרובים. הסבר שלישי אפשרי, מה התקף הקשר אבח אבר יעקב. ודילמה באלכסון האבוקיימי. גם אם נאמר שגוף הכרובים לא היה בולט כתרנגולים, וגם נאמר שלא הייתה חפיפה בין הכנפיים, אלא זה כנגד זה הם היו עומדים, עדיין אין הכרח לומר שמקום הכרובים אינו מן המידה, כי ייתכן ובאלכסון הבית היו עומדים זה כנגד זה. שעל פי משפט פיתגורס, אם כל אחת מהדפנות הייתה עשרים אמה, אז האלכסון הוא עשרים אמה כפול שורש שתיים. כך שהכרוב שמימין הארון לא היו פניו ממש כנגד ההיכל וגבו לכותל המערבי, אלא הוא היה באלכסון, שהכנף הימנית שלו נגעה בזווית הדרום-מערבית, והכנף השמאלית שלו שמצד הארון הייתה פרוסה כנגד חצי הארון או חוצה לו, רחוק מן הכותל. ושם התחילה הכנף הימנית של הכרוב השני, כאשר הכנף השנייה שלו נגע סמוך לדביר, בקרן צפונית-מזרחית. אמר שבמקום מעלה אפשרות אחרת להסביר את דברי רבח אבר יעקב, שכל אחד מהקרובים עמד באלכסון, כך שהם יצרו מעין משולש עם הכותל המערבי. וממשיכה הגמרא לאפשרות הרביעית, להסבר אז פסוקים, מת כפלא רב הונא ברי דרב יהושע, ודילמה בית המעילאי רווח, שגם אם נאמר שהקרובים עמדו זה כנגד זה בקו ישר, ולא באלכסון, עדיין ניתן להסביר שגופם לא היה עומד בנס, כי ייתכן שרוחב בית קודש הקודשים מלמעלה היה גדול מאשר הרוחב מלמטה, שקירות הבניין היו רחבים למטה והולכים ומתקצרים כלפי מעלה, כך שבמקום שבולטים הכנפיים מן הקרובים, המרחק מקיר אל קיר היה עוד יותר 20 אמה. אפשרות חמישית להסביר את הסתירה לכאורה בין שני הפסוקים, מה תקיף לרב פאפה, ודילמה מי כפבו קיפי ידיו. אולי הכנפיים עצמם? היו כפופות כאדם שכופף ידו מעט, ומשום כך היה מקום לגופם של הקרובים ברוחב של עשרים אמה מקיר לקיר. אפשרות שישית ואחרונה להסביר את הסתירה לכאורה בין שני הפסוקים, מהתקיף לרב אשי, ודילמה של חופי אב ומשלחי פי ידיו. אולי כנפי הקרובים... היו מונחות כנף על כנף כאדם שחובק את ידיו, וראיה להסבר הזה של הרשב"ם בשם רבנו חננאל, שכתוב בבראשית שיעקב אבינו סיכל את ידיו, ומתרגם במקום תרגום ארץ ישראל, שלחיפינו לידוי. ועל פי זה צריך להסביר, שמה שנאמר בפסוק, וכנפיהם אל תוך הבית נוגעות כנף אל כנף, אין הכוונה שהם נגעו פיזית זו בזו, אלא שהיו כאה נוגעות, שהיו הכנפיים זו כנגד זו. ועוד בעניין הכרובים ממשיכה הגמרא, כיצד הן היו עומדים בקודש הקודשים? ומביאה על כך הגמרא מחלוקת המוראים, רבי יוחנן ורבי אלעזר. אחד מהם אמר, שפניהם היו, כפי שנאמר על הכרובים שעשה משה, שפניהם היו איש של אחיו. וחד מהם אמר, כפי שכתוב על הכרובים של שלמה המלך, שפניהם היו לבית. וממילא עולה השאלה, איך כל דעה תסביר את הפסוק שאומר כנגדה? ולמען דאמר... שפניהם של הקרובים היו איש של אחיו, כקרובים של משה, האקטיב ביחס לקרובים של שלמה ופניהם לבית. מתרצת הגמרא, לא קשיא, אין הדבר קשה לפי מי שסובר שפניהם היו איש של אחיו, מפני שכאן, בקרובים של משה, מתואר המצב בזמן שישראל עושים רצונו של מקום. שאז פניהם היו זה לזה, דוגמת חיבת זכר ונקבה האוהבים זה לזה, ומסתכלים זה לזה בעיניים. וזה סימן שהקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, ומתחילה, כך הם נעשו במשכן שהיה במקדש, פנים אל פנים, כדי שתשרה שכינה בישראל, וישראל יעשו רצונו של מקום. וכאן בדברי הימים, לעומת זאת, מדובר על תיאור של הכרובים, בזמן שאין ישראל עושים רצונו של מקום, שאז הם היו הופכים את פניהם לבית על ידי נס, זאת אומרת שפניהם היו לכיוון מזרח. וממשיכה הגמרא, ולמאן דאמר, לפי מי שאומר, שפניהם של הכרובים היו לבית, הכתיב. ביחס לקרובים שעשה משה, ופניהם איש של אחיו. וכאן לא ניתן לתרץ, כפי שתירצנו את הדעה הקודמת, שהקרובים היו זזים בנס, כשיקוף האם הם עושים או לא עושים רצונו של מקום. שהרי לפי המאן דאמר הזה, עיקר עשיית הקרובים כשפניהם לבית. ולא מסתבר שעשו אותם לסימן שאין ישראל עושים רצונו של מקום. נתרץ את הגמרא דמצדדי הצידודי. שפניהם היו קצת לבית וקצת זה לזה, כי אדם שמדבר אל חברו, והוא לא עומד ממש לנגדו, שהוא הופך ראשו קצת לצד אחר. דתניא, וכך גם שנינו בברייתא, אונקלוסגר אמר, שמה שנאמר בדברי הימים על הקרובים, נקרא בפנים, ויעש בבית קודש הקודשים קרובים שניים, מעשה צעצועים ויצפו אותם זהב, שהמילים מעשה צעצועים, הן במשמעות של ומצודדים פניהם זה לזה כתלמיד הנפטר מרבו. שהתלמיד מתרחק מרבו, והוא גם מסתכל לאן הוא הולך, אבל בו בזמן הוא גם מסתכל לכיוון רבו. ואומרת המשנה, מי שיש לו בור לפנים מביתו של חברו, הוא מבהר הרשב"ם שמדובר על חלוקה בין שותפים, או על אדם שקנה מבעל הבית את הבור וקנה גם את הדרך אל הבור. אבל זה לא אומר שהוא יכול להיכנס לשם כל זמן שהוא ירצה, אלא נכנס בשעה שדרך בני אדם נכנסים, ויוצא בשעה שדרך בני אדם יוצאים. ונוסף לכך, ואינו מכניס את בהמתו ומשקה מבורו, אלא ממלא מהבור ומשקה את הבהמה מבחוץ. וזה עושה לו פותחת, וזה עושה לו פותחת. זאת אומרת, שגם בעל הבית וגם בעל הבור, עושים נעילה בפתח שמוביל אל הבור. בעל הבור עושה את הנעילה, כדי שלא יגנוב בעל הבית מימי הבור, ובעל הבית גם הוא עושה לו פותחת אחרת באותו הפתח עצמו הפתוח לבור, על מנת שלא יוכל בעל הבור לשאוב מבורו בלא בעל הבית, כך שלא תהיה לו סיבה לבוא לעולם לביתו של בעל הבית, אלא אם כן ישנו לבעל הבית בביתו. ושואלת הגמרא, פותחת להיכה, היכן מתקין בעל הבית את הנעילה כנגד בעל הבור? אמר רבי יוחנן, שניהם עושים את הפותחת לבור. שואלת על כך הגמרא, בשלמה מובן לי הדבר שבעל הבור עושה את הפותחת לבור, מפני שבייל עם מארא דבורי, כי הוא צריך לשמור את המים של בורו, שבעל הבית לא ייקח אותם ללא רשותו, אלא בעל הבית לאמלא. מדוע הוא צריך להשקיע ולעשות פותחת לבור? עונה על כך אמר רבי אלעזר, הפכנו דף, משום חשד אשתו. כי אם בעל הבור יהיה רגיל להסתובב שם אצלו בבית, אז אנשים יחשדו שמא יש לו משהו עם אשתו של בעל הבית. אבל עכשיו, שבעל הבית עשה גם הוא פותחת לבור, ואין בעל הבור יכול לשאוב מים בלא בעל הבית, אין לו סיבה להיכנס לשם עד שיבוא בעל הבית. אבל אין בעל הבית צריך לעשות פותחת בכניסה לביתו, משום חשש שבעל הבור יגנוב חפציו, שלדבר כזה לא חוששים, שהרי האישה משמרת את הבית מפני הגנבים. ואומרת המשנה, מי שיש לו גינה, לפנים מגינתו של חברו, מבאר הרשב"ם, כגון יורשים או שותפים שחלקו, ונתרצה חיצון לפלימי לתת לו דרך באמצע שדהו. אז כיוון שהוא עושה לו איזה גדול בזה שהוא עובר באמצע שדהו, הדבר ידוע שלא נתרצה לו המוכר לתת לו את הדרך ברווח, אלא רק במה שצריך לו הרבה. ולכן הוא נכנס בשעה שדרך בני אדם נכנסים, ויוצא בשעה שדרך בני אדם יוצאים, או במילים אחרות, בשעות העבודה בלבד. ואינו מכניס לתוכה את הגרעין לקנות מירקות גינתו, וכשאין צריך לזו הגינה כלום, ולא ייכנס מתוכה לתוך שדה אחרת שלו כדי לקצר את דרכו, שזה החיצון, לא שיעבד לו את הדרך, אלא כדי לתקן את גינתו, לדוגמה ללקוט את פירותיה, ולא לדברים שאינם צורך הגינה. והחיצון מצידו זורע את הדרך, וכיוון שמדובר על דרך שנמצאת באמצע שדהו, אז אנו עדים בדבר שהוא לא מכה לו את הדרך מכל וכול שלא יוכל לזרוע שם. אבל במידה והחיצון, נתנו לו לפנימי את הדרך מן הצד, מדעת שניהם. אז כיוון שמדובר על דרך בהסכמה, אנו עדים בדבר דמיסטו מחל המוכר לקונה את כל הדרך לגמרי, שתהיה הדרך מיוחדת להליכה ולא לזריעה. ולכן נכנס הפנימי בשעה שהוא רוצה, ויוצא בשעה שהוא רוצה, ומכניס לתוכה את הגרעין. עם זאת, ולא ייכנס מתוכה לתוך שדה אחרת, על מנת לקצר את דרכו. וזה וזה אינם רשאים לזורעה. כפי שהסברנו, שכיוון שמדובר על דרך מן הצד, לגמרי ייחדוה להליכה בלבד. ואגב דברי המשנה, מביאה הגמרא דיון בדבר דומה. אמר רב יהודה אמר שמואל, המוכר שאמר לקונה, אמה בית השלכין אני מוכר לך, נותן לו שתי אמות לתוכה, ואמה מכאן ואמה מכאן לאגפיה. ומבייר הרשב"א מציור המציאות. אדם שמכר לחברו שטח בתוך שדהו, כדי להעביר שם אמת מים גדולה כדי להשקות בית השלכים. הוא צריך לתת לו אפשרות להרחיב את אמת המים עד שתי אמות, כדי שאמת המים תוליך מים הרבה, שזה השיעור להשקות בית השלכים. ובנוסף לכך, הוא גם נותן לו אמה מכל צד מהשדה שלו, כדי לתקן במידת הצורך מאותה הקרקע את אגפיה של אמת המים במידה והאגפים יפלו. ואם אמר המוכר ללוקח, אמה בית הקילון יש גורסים, בית הסילון אני מוכר לך, שאין היא גדולה כל כך, כי היא מיועדת להשקות בהמות או לרחיצת בגדים וכלים, הדין שנותן לו אמה אחת לתוכה, דהיינו, להרחיב את תעלת המים עצמה עד לרוחב של אמה, ובנוסף לכך, וחצי אמה קרקע מכאן, וחצי אמה קרקע מכאן לאגפיה. כדי לתקן מאותה קרקע את האגפים במידת הצורך. ושואלת הגמרא, ואותן רצועות קרקע שמיועדות לתיקון האגפיים, מי זורעם בינתיים? מביאה על כך הגמרא שתי גרסאות בדברי שמואל. גרסה ראשונה, רב יהודה אמר שמואל שבעל השדה זורעם. וזה דומה לדברי משנתנו, שהרי גם אם שיעבד לו בעל הקרקע לבעל האמה שיכול לקחת עפר לתיקונים מכאן, בכל זאת זה רק במידת הצורך, ולא הפסידו לגמרי בכך מלזורעם. רב נחמה לעומת זאת אמר בשם שמואל, שבעל השדה לא זורעם אלא נוטעם. והנפקמין בן הגרסאות, שנטייה אינה מקלקלת את האגפים של אמת המים, כי השורשים מעמיקים הרבה, והן הם מזיקים את שפתו, מה שאין כן זרעים, הם מתפשטים מיד בתוך עומק של שלושה טפחים, ומחלחלים את הקרקע מלמעלה בשפתו של אמת המים. ועל כן מבחינה הגמרא בין שני הגרסאות. מאן דאמר שזה רב יהודה בשם שמואל, שבא על השדה זורעם, אז כל שכן שהוא נותאם. לעומת זאת, אומן דאמר שזה רב נחמן בשם שמואל, שבא על השדה נותאם, אבל זורעם הוא לא רשאי, מפני שחלחו לי מחלחו לי. כי הם מחלחלים, דהיינו, מחלישים את השכבה העליונה של הקרקע, והם עלולים לגרום נזק לאגפים של אמת המים. ומביאה הגמרא מימרה נוספת, ואמר רב יהודה אמר שמואל, אמת המים שכלו, דהיינו, שנפלו אגפיה, מתקנת את האגפים מאותה שדה הסמוכה לה. וטעם הדבר, מפני שבידוע שלא כלו אגפיה אלא באותה שדה. שחזקה שנתפזר האפר של האגפים לתוך אותה שדה, ולא נשטף בעמה לשדות אחרים. מה תקיף לה מקשה על כך רב פאפא ולימלא, מדוע לא יכול לומר בעל השדה לבעל אמת המים נייך אשפלוה לארך? המים שלך הם אלה שהשפילו את אדמתך. ולכן מסתבר שכאשר גבו המים, הם שטפו את הקרקע מהאגפים לשדה אחרת. אלא מכוח שאלה זו, אמר רב פאפה, שהטעם לדברי שמואל שאמת המים שכללו אגפיה מתקנת מאותה שדה הסמוכה לה משום שעל מנת כן קיבל עליו בעל השדה. שסתם אדם שמוכר אמת המים, גמר ומקנה לקונה את עפר שדהו כדי לתקן את אגפיה במידת הצורך, שהרי מהיכן יביא בעל אמת המים עפר, אם לא מאותה שדה הסמוכה לה. ואף על פי שכבר אמרנו קודם שנתן לו בעל השדה אמה מכאן ואמה מכאן לאגפיה, במידה וכלה האפר במרחק אמה לכל צד, יכול בעל האמה לתקן את האמה שלו מאפר השדה הסמוך לה. עד לכאן דף צדיק ט'. למעוניינים בהרחבה, הביאה הגמרא בברייתא את דברי אומקלוס אגר על הפסוק בדברי הימים, ויעש בבית קודש הקודשים קרובים שניים מעשה צעצועים ויצפו אותם זהב. המילה צעצוע היא מילה יחידאית בתנ״ך, היא מופיעה בספר דברי הימים כפי שהבאנו, והפרשנים התקשו בפירושה. רש"י מפרש במקום את המילה כקרובה לצאצאים, ומקשר אותה לילדות. המלבים גרס שהקרובים המתוארים בפסוק היו נראים כפורחים, הוא קישר את המילה צעצועים לשורש צע"ה. ולפני שנמשיך, נקרא את השיר ירח של נתן אלתרמן. גם למראה נושן יש רגע של הולדת. שמיים בלי ציפור, זרים ומבוצרים. בלילה הסהור מול חלונך עומדת עיר טבולה בבכי הצרצרים. ובראותך כי דרך עוד צופה אל הלך והירח על כידון הברוש. אתה אומר אלי, העוד ישנם כל אלה? העוד מותר בלחש בשלומם לדרוש? מאגמיהם המים ניבטים אלינו. שוקט העץ בעוד הם מגעילים. לעד לא תעקר ממני אלוהינו. תוגת צעצועיך הגדולים. בשירו של אלתרמן מופיעה המילה צעצועים במשמעות כפולה. ישנם חוקרים שרואים בצעצועים את המלאכים, דמויות של מעלה. מנגד, מבקרי ספרות אחרים רואים בצעצועים את תופעות הטבע ובני האדם ככלי משחק בידיו של אלוהים. ונשאלת השאלה, איך הפכו המלאכים הצעצועים למשחקי ילדים? אליעזר בן יהודה מסביר שהמילה צעצועים וכן הביטוי מעשה צעצועים היו שגורים בזמנו בשפת הרחוב, לעתים במשמעות של ילדים, לעתים במשמעות של משחקי ילדים. מה הוביל למצב שהוא מתאר? השערה מסתברת היא שזה כיוון שפניהם של הקרובים היו כפני ילדים. אחד האזכורים המוקדמים למעשה צעצועים כמשחקי ילדים הופיע בכתב העת של אנשי תנועת ההשכלה היהודית בגרמניה בשם המאסף. בגיליון משנת 1811, מטיח הכותב בפני הקוראים ביקורת על רכישת צעצועים לילדים, המסיחים את דעתם מהסביבה. וכך הוא כותב, אבל להוסיף להם מיני משחקים רבים מעשה צעצועים לא נכון, כי על ידי זה ייבטא הנער מהשכיל על דבר הכרחי לו אשר מסביב. מעניין מה הוא היה אומר על טלפונים. בעקבות גלי העלייה השלישית, רווח השימוש במילה צעצועים עם פתיחתן של חנויות צעצועים רבות, כמו אלו שיש ברחוב כפר גלעדי בתל אביב.